שלום וברכה לכולם, שבוע טוב ומבורך. אנחנו סיימנו ביום שישי את הדיון הארוך בענייני גט פשוט וגט מקושר, ואנחנו עוברים אל המשנה הבאה בפרק. כמו שאמרנו, כאשר פתחנו את הפרק, כל משנה בפרק הזה פותחת דיון בנושא חדש, הכל כמובן סביב הלכות שטרות, אבל כל משנה עוסקת בנושא בפני עצמו, והמשנה שבה נעסוק הערב מדברת על שטר שפרט קטן הושמט ממנו, וזה הסכום. יש איזשהו ספק, איזשהו, איזושהי אי בהירות לגבי הסכום שעליו מדבר אותו שטר, והשאלה כיצד מתמודדים עם מציאות כזאת. אומרת המשנה דף קס"ה עמוד ב', כתוב בו זוזין מאה דאינון סלעין עשרים. כלומר, כדי שהסכום יהיה מאוד מאוד ברור, כתוב בפירוש בשטר שהחוב הוא בסך מאה זוז שהם עשרים סלעים. אלא שמי שעושה מהר את החשבון יודע שמאה זוז הם לא עשרים סלעים, מאה זוז הם עשרים וחמישה סלעים. ו-20 סלעים הם בעצם רק 80 זוז. ואם כן, בשורת החיוב בשטר הזה, יש ממש סתירה מיניה וביה. אז הוא חייב לו 100 או חייב לו רק 80. כתוב בזוזין 100 עד אינוס על 20, אין לו אלא 20. או, כמו שמנסחים זאת חז"ל, יד בעל השטר על התחתונה. או, כמו שאנחנו מנסחים בדרך כלל, המוציא מחברו, עליו הראייה. יש כאן ספק האם החוב הוא על 80 או על 100, כל עוד המלווה לא יוכיח שהחוב היה על 100, החוב ממילא הולך על הסכום הנמוך יותר, דהיינו על הסכום של 80, של 20 סלעים שהם 80 זוז. וכן להפך, כאשר כתוב בשטר זוזין 100 דאינון תלתין סלעין, ושוב, תלתין סלעין הם 120 זוז, לא 100. אז עוד פעם יש כאן סתירה, וגם כאן אין לו אלא מנה, גם כאן אנחנו מקבלים את השער הנמוך יותר, השער של 100 זוז. אז זה לגבי סתירה בתוך שורת החיוב. ומה קורה כאשר שורת החיוב נמחקה? אומרת המשנה, כסף זוזין דעי נון, ונמחק. כלומר, הוא חייב לו כך וכך כסף, אבל אנחנו לא יודעים כמה. בדיוק במקום שבו הוא אמור לכתוב את הסכום, יש איזושהי מחיקה. טוב, אז כמה הוא חייב לו? אומרת המשנה, אין פחות משתיים. כלומר, מיעוט רבים, שתיים, אז אם כתוב שהוא חייב לו כסף זוזים, כנראה שהוא חייב לו שני זוז, יכול להיות גם עשר וגם מאה וגם מאתיים וגם אלף וגם מיליון, אבל, שוב, יד בעל השטר על התחתונה, ולכן אנחנו הולכים על הסכום הנמוך ביותר על שני זוזים. ואותו דבר אם כתוב כסף סלעין דהינון, כלומר הוא לא הלווה לו זוזים, אלא הלווה לו סלעים, אז עוד פעם, לא כתוב כמה, אין פחות משתיים. ואותו דבר אם הלווה לו דרכונות, שזה מטבע עוד יותר גדול מסלע, דרכונות דעי נון ונמחק, גם כאן אין פחות משתיים. וההלכה השלישית במשנה, כתוב בו מלמעלה מנה ומלמטה מאתיים. כלומר, כתבו את הסכום פעמיים בשטר, ומלמטה כאן אין הכוונה מהשורה האחרונה, שממנה למדנו שכבר לא לומדים ולא דורשים ממנה שום דבר, אלא שבשטר עצמו כתוב גם בפתיחה כמה כסף הוא הלווה לו, ולאחר מכן שוב, ועל כן שיעבד לו נכסיו בסך כך וכך, כלומר את סכום ההלוואה, את סכום החוב, כותבים בשטר פעמיים, מלמעלה ומלמטה. אלא ששוב, יש לנו כאן שטר שיש בו סתירה. כי בפתיחה כתוב שהוא הלווה לו מאה, אבל בהמשך כתוב שכאשר הוא שיע או להפך, מלמעלה כתוב שהלווה לו 200, ומלמטה, כאשר מדובר על שורת השיעבוד, כתוב רק 100. על פי העיקרון שראינו מקודם במשנה, לכאורה היינו צריכים לומר, יד בעל השטר על התחתונה. כלומר, הולכים על הסכום הנמוך יותר, בין שכתוב למעלה, בין שכתוב למטה, אבל כאן המשנה קובעת דין אחר ואומרת, הכל הולך אחר התחתון. כלומר, השורה הקובעת בשטר, היא אך ורק השורה התחתונה, השורה, כאמור, שבה מדובר על שיעבוד הנכסים, ולכן, גם אם יש פער, וגם אם הפער הזה הוא דהיינו שמלמעלה כתוב 100 ומלמטה כתוב 200, הכל הולך אחר התחתון, זה מה שמחייב. אומרת המשנה, אם כן, למה כותבים את העליון? אז למה באמת כותבים פעמיים? אומרת המשנה שאם תימחק אות אחת מן התחתון, ילמד מן העליון. כלומר, כאשר יש ממש סתירה, לא כתוב 100 ופה כתוב 200, התחתון הוא זה שקובע. כאשר אין סתירה, אלא בדוגמאות שהגמרא מיד תזכיר, יש הבדל של אות אחת בין השורה העליונה לשורה התחתונה, במקרים כאלה באמת אנחנו יכולים להיעזר בעליון. אבל שוב במקרה של סתירה, אין ברירה, אלא ללמוד דווקא מין התחתון. והרשב"א בחידושיו כאן, על המשנה שלנו, מעיר על הקשר שבין הדיון הזה לבין מישהו שיכול היה לחשוב שהדבר קשור לשאלה של תפוס לשון ראשון ותפוס לשון אחרון, שלכאורה יש כאן בשטר לשון ראשון, השורה העליונה ולשון אחרון. אבל מסביר הרשב"א, כי אין זה גם בריטווה, שהסוגיות ממש ממש לא קשורות. משום שתפוס לשון ראשון, תפוס לשון אחרון, קשור לענייני דיבור, ולעומת זאת המקרה שלנו של שורה עליונה ושורה תחתונה, זו הלכה מסוימת בהלכות שטרות, שקובעת שהשורה התחתונה היא זאת שקובעת. ולכן גם זה לא קשור לעניין של יד בעל השטר על התחתונה, או המוציא מחברו עליו הראייה. כי אנחנו מבינים שהשורה התחתונה בשטר היא במרכאות השורה התחתונה, היא זאת שמחייבת. ויכול להיות שאפילו שינו דעתם בינתיים, בין 100 ל-200, ומה שכתוב בשורה התחתונה זה מה שמחייב, כך מסביר כאן הרשב"א על משנתינו. אומרת הגמרא תנו רבנן, אמר כסף, כלומר עוד פעם כתוב בשטר שהוא חייב לו כסף, אבל לא כתוב כמה כסף. אז במשנה אמרנו שכסף זוזין דה אינון, לשון רבים, אז אולי חייב לו שניים, אבל במקרה של הברייתא הוא אומר רק כסף, ולכן אין פחות מדינר כסף. וזה שיעור החיוב, כי אנחנו, אין לנו פירוט יותר מזה, ולכן אנחנו נוקטים את השיעור המינימלי דינר אחד. כסף דינארין, או שכתוב דינארין כסף, כאן אין פחות משני דינארין כסף. מה קורה אם הוא אמר כסף בדינרים? אז אין פחות מבשני דינרים זהב כסף. כלומר, הוא אומר כסף, הוא אומר כמה כסף. כסף ב... ב הכוונה בשווי, בערך. והיות שהוא אומר בפירוש דינארין, אז אנחנו מבינים שכאן לא מדובר על דינארין כסף, כי אחרת הוא היה אומר את זה. ולכן בודקים כמה שווים דינארין, בודקים כמה שווים מיעוט רבים שניים, שני, שני דינארי זהב, והוא צריך, לו, צריך לתת לו כסף, צריך לתת לו מתכת של כסף, בשווי של שני דינארי זהב, כך הברייתא. אמר מר, הגמרא מסבירה, אמר מר, כסף אין פחות מדינר כסף, ואי מה נסחא? אולי אין הכוונה לדינר כסף, אלא לאיזשהו אה, נסחה במובן של אה, גוש מתכת, של גוש כסף. ויש כאן דיון ארוך בתוספות שמתחיל קוף סמיח עמוד ב ועובר לדף קוף סמיח עמוד א, האם זה יותר או פחות? האם נסחה זה בעצם עוד פחות מדינר כסף? כי נסחה של כסף יכול להיות גם איזושהי חתיכת מתכת מאוד מאוד קטנה, ואז השאלה של הגמרא מובנת, כי אנחנו תמיד מחפשים את השיעור הכי נמוך. אבל התוספות מעלים גם את האפשרות שנסחה היא בעצם יותר מאשר דינר כסף ואף על פי כן כאשר מדובר על כסף הוא בכוונה לא מוזכר כאן איזשהו מטבע ממילא ההנחה היא שאנחנו לא דנים במטבעות אלא דנים במתכות ולכן אולי אם כתוב כסף הכוונה נסחה. טוב, אז בין כך ובין כך כלומר בין שנסחה זה יותר מדינר ובין שנסחה זה פחות מדינר זו לא הפרשנות בברייתא, שכן אמר רבי אלעזר, דכתוב במטבע. כלומר, כתוב בפירוש שמדובר על מטבע כסף. אם מדובר על מטבע כסף, אז אנחנו הולכים על דינר כסף. אחד. שואלת הגמרא, נו, אבל אם כבר מדובר על מטבע, ואם הפריטי? אז אולי פרוטה אחת בשווי של כסף. אמר רב פאפא, באטרא דלא סגי פריטי דחספא, במקום שבו לא מכינים אה, מטבעות מכסף. פרוטות בדרך כלל מכינים מנחושת ולא מכסף. ולכן אם כתוב פרוטה, סליחה, לא כתוב פרוטה, אלא כתוב מטבע, וגם כתוב שהוא של כסף, אז אנחנו הולכים על המטבע המועט ביותר, הנמוך ביותר, וזה דינר של כסף. וממשיכה הגמרא ומביאה בריתא מקבילה, הפעם לא על, כסף, אלא על זהב, מן הראשונים, זה קשור לאיזשהו ספק בגרסה מיד בדף קו ס"ו עמוד א', יכול להיות שזה אפילו לא שתי ברייטות, אלא בעצם ברייטה אחת ארוכה, שדיברה בהתחלה על כסף, וממשיכה ואומרת, ענו רבנן, זהב אין פחות מדינר זהב. זהב דינרין ודינרין זהב, אין פחות משני דינרין זהב, בדיוק כמו שראינו בכסף. זהב בדינרים אין פחות משני דינרים כסף זהב. כלומר, שוב אותה הלכה, אילו היה מדבר על דינרי זהב, היה אומר את זה בפירוש, ולכן, אם הוא אומר זהב בשווי דינרים, אז אנחנו בודקים כמה שווים שני דינרי כסף, ואת השווי הזה של שני דינרי כסף, הוא צריך לתת לו בזהב. ושוב, אותו מהלך, אמר מר, זהב אין פחות מדינר זהב. אולי איימא נסטרה אולי הכוונה לחתיכה אחת של מתכת של זהב, אמר רבי אלעזר, שכתוב בפירוש מטבע. ואימה דף קס"ו עמוד א', פריטי, וגם כאן אומרת הגמרא, פריטי דהבה לא עבדי אינשי. אנשים לא מכינים אה, פרוטות, מטבעות קטנים, מזהב, אלא רק מנחושת. זהב בדינרים, אין פחות מבשני דינרים כסף, זהב. אומרת הגמרא שוב, ואימה דהבה פריחה בתרי דינרי דהבה, כאמר. כלומר, למה בעצם שתי הברייתות פירשו באופן קצת הפוך? שאם הוא אמר לו כסף בשווי דינרים, הכוונה בשווי שני דינרי זהב, ואם הוא אמר לו זהב בדינרים, אז הכוונה זהב בשווי שני דינרי כסף, מה פשר החילוק הזה? אם כן שואלת הגמרא, ואולי הכוונה שלו זה דהב הפריחה, דהב הפריחה הכוונה לא מטבע של זהב, אלא ממש המתכת, המתכת עצמה, ואימא דהב הפריחה בתרי דינארי דהבה כאמר, זה מה שהוא התכוון. אמר אביי, כאן חייבים להניח שיד באה על השטר על התחתונה, ואם כן, אם אני מתלבט, האם כוונתו זהב בשווי שני דינרי זהב, או זהב בשווי שני דינרי כסף, אני הולך על השיעור הנמוך יותר, כמובן שני דינרי כסף שווים פחות משני דינרים של זהב. אז כמו שאמרתי, אתם רואים שיש כאן משפט די ארוך, בדרך כלל הסוגריים בגמרא הם על מילה, שתיים, וכאן יש סוגריים שמקיפים ממש שני משפטים, אבל הדיון בגרסאות לא עד כדי כך עקרוני, הוא קשור למה שהזכרתי מקודם, האם יש כאן ברייתה אחת ארוכה, ולמה בדיוק אנחנו מכנים ריישה, האם הברייתה הראשונה אנחנו מכנים אותה ריישה? כי זה באמת ברייתא אחת ארוכה, או אף על פי שאלה שתי ברייתות שונות, עדיין כאשר אנחנו פונים אל הראשונה מביניהם אנחנו קוראים לזה ריישא, אבל כך או כך הקושייה של הגמרא מתבקשת. אם באמת יד בעל השטר על התחתונה, וכאשר אתה רוצה לתת או כסף או זהב בשווי שני דינרים, אתה מבין שהכוונה בשווי שני דינרי כסף, אז למה במקרה הראשון בברייתא אתה מדבר על כסף בשווי שני דינרי זהב? תפרש גם שם שהוא צריך לתת לו כסף פריחה, כלומר הוא צריך לתת לו את המתכת כ בשווי של שני דינרי כסף, למה בשווי שני דינרי זהב? וזו הקושייה המתבקשת, אז שוב, בלי לקרוא את המשפט שבסוגריים, ברור שזאת השאלה. ועל זה מיישבת הגמרא, אמר רב אשי, רישא דקתיו דינרי, סיפא דכתב דינריים. וגם כאן, הראשונים נתקשו מאוד מאוד להבין מה בדיוק ההבדל. למה המילה דינרי רומזת לדינרי זהב, בעוד שהמילה דינרים רומזת לדינרי כסף? וכדי להסביר את זה יותר אומרת הגמרא אומנת המרא דשני בין דינארי לדינארין מי לחשך שדינארי הכוונה דינארי זהב כמו ברישא ואילו דינארין הכוונה דינארי כסף כמו בסיפא מציעה הגמרא לדייק את זה מברייתא שעוסקת בנושא שונה לחלוטין ברייתא שמקורה במסכת כריתות לגבי, ה... לגבי הלכות של מחוסרי כפרה לגבי אישה שצריכה להביא קורבן במצב של לידה או זיבה ומה קורה כאשר אישה מתחייבת בכמה קורבנות כאלה? דתניה, כך למדנו שם. האישה שהיו עליה ספק חמש לידות, ספק חמש זיבות. כלומר, חמש פעמים שהיא לא ילדה, אלא כמובן הפילה, ולא ידוע בדיוק מה היא הפילה, האם הדבר הזה הוא בן קיימה, כלומר, האם הדבר הזה נחשב לידה, או שהדבר הזה לא נחשב לידה. ואם כן, מספק היא צריכה להביא... קורבנות עוף, וכידוע קורבנות עוף אפשר להביא על הספק, גם עולה שתמיד אפשר להביא על הספק, אבל גם חטאת העוף באה על הספק. ואם הדבר הזה קרה חמש פעמים, שהיה לה ספק לגבי לידה, או ספק לגבי זיבה, אומרת הברייתא שמביאה קורבן אחד ואוכלת בזבחים, כלומר מספיק שהיא תביא רק קורבן אחד, ואין השאר עליה חובה. כאשר אנחנו אומרים אין השאר עליה חובה, הכוונה לא רק שהיא לא חייבת, אלא שהיא לא יכולה להביא יותר מזה. כי חטאת העוף שבאה על הספק, כמו שמסביר כאן הר אבל אתה לא חוזר ומביא חטאת העוף כמה וכמה פעמים, מן הספק. לעומת זאת, אם היו עליה חמש לידות ודאות, חמש זיוות ודאות, כלומר ילדה לאורך השנים, חמישה ילדים, או שחמש פעמים היה לה אירוע כזה של זיווה, אבל עוד לא הספיקה להביא את הקורבנות, אז מביאה קורבן אחד ואוכלת בזבחים, כלומר כבר כאשר היא תביא קורבן אחד, הופקה מעמדה כמחוסרי כפרה, כבר אז מותר לה לאכול בקודשים, אבל השאר עליה חובה. כלומר היא עדיין צריכה להשלים את שאר הקורבנות שיש לה על הל על זה מספר את הברייתא שמעשה ועמדו קינים בירושלים בדינרי זהב שכדי לקנות קן כן אחד של אותן שתי ציפורים שצריך להביא לעולה ולחטאת קן כן אחד עלה דינר זהב שזה כמובן מחיר מופקע אמר רבן שמעון בן גמליאל, עכשיו הראשונים כאן מסבירים שהעלייה הגדולה הזאת של המחיר נבעה מזה שנשים לא מגיעות כל הזמן לירושלים, אלא כנראה בדרך כלל מגיעות סביב הרגלים או משהו כזה, ואז באחד הרגלים פתאום בבת אחת הגיעו המון נשים, והמון נשים היו צריכים להשלים קורבנות שהצטברו להם לאורך תקופה של לידה או של זיווה וממילא היות שהביקוש מאוד מאוד גדל וההיצע היה מצומצם, המחירים מאוד מאוד עלו. מעשה ועמדו קינים בירושלים בדינרי זהב, אמר רבן שמעון בן גמליאל, המעון הזה נשבע בבית המקדש, עם עלין הלילה, עד שיהיו בדינרים. נכנס לבית דין ולימד, האישה שהיו עליה חמש תדות ודאות, חמש זיוות ודאות, מביאה קורבן אחד ואוכלת בזבחים, ואין השאר עליה חובה. הוא בא ואמר, היא לא צריכה להביא חמישה קורבנות, אלא בעצם צריכה להביא רק קורבן אחד, ואז בעצם הביקוש ממש ירד ב-80%. מאישה שצריכה להביא חמישה קורבנות, זה עבר להיות אישה שצריכה להביא רק קורבן אחד, הוא באמת מסיים את הברייתא ומספר את דף גוף ז"ו עמוד ב' ועמדו קינים בו ביום ברבעתיים. אז הראשונים כאן העריכו בכמה נקודות, אני אנסה להזכיר אותן בקצרה. ראשית, לגבי הנידון שלנו, איך אפשר להוכיח מן הברייתא הזאת שיש הבדל בין דינרי לבין דינרים, שזה פשט דבריו של רב אשי, שאם כתוב דינרי הכוונה דינרי זהב, ואם כתוב דינרים הכוונה דינרי כסף, מה, מה ההבדל בכלל? אז יש מן הראשונים שרצו ממש להבין כפשוטו, ואולי אפילו לנקד את שתי המילים האלה באופן קצת שונה. דינרי, דינרין, בצרי או ביוד וכולי וכולי, אבל לכאורה הפשט בברייתא הוא שכאשר הברייתא רוצה לדברת, לדבר על זה שהמחירים עלו עד מאוד, אז הברייתא אומרת בפירוש בדינרי זהב. כלומר, סתם דינר הוא דינר כסף. ולכן גם רבן שמעון גמליאל אמר בפירוש, אם הדין הלילה עד שיהיו בדינרים, כלומר סתם דינרים הם דינרי כסף, ואם אנחנו רוצים לדבר על זהב, אתה רואה שנאמר בפירוש דינרי זהב. וזה בעצם ההסבר של רב אשי, כך מציעה הגמרא. רבנו תם, באריכות התוספות כאן, מציע ממש לגרוס בפירוש בתוך הברייתא עם הדין הלילה עד שיהיו בדינרים של כסף. ואז באמת שוב יש חילוק בין המילה דינארי לבין המילה דינארין. אז עוד פעם אני אומר, הראשונים נתקשו בדבר הזה, לכאורה לא היינו מוצאים הבחנה עד כדי כך גורפת בין דינארי לבין דינארין, אבל בכל זאת יש איזשהו רמז בברייתא שבה פתחנו להבדל שבין דינארים של כסף לבין דינארים של זהב. זה מה שרצינו להוכיח לעניין שלנו. בסופו של הסיפור, בסיומה של הברייתא, הסכינים לא היו בדינרים, אלא הברייתא מסיימת ואומרת ברבעתיים. וגם כאן אתם רואים בדף קו ס"ו עמוד ב, תוספות מאוד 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 ארוך, שמנסה להסביר רק מילה אחת, והיא המילה רבעתיים. כמה זה בעצם שווה, מה היה המחיר בסופו של דבר. אם נבין כפשוטו ברבעתיים שהכוונה שהם לא עמדו בדינר כסף, אלא ברבע דינר כסף, אז הפער המחירים הוא עצום. כלומר, ההבדל בין כן שקונים בדינר זהב, לבין כן שקונים ברבע דינר של כסף, זה בערך אחוז אחד. כלומר, אחד חלקי מאה. וכנראה שרבן שמעון בן גמליאל באמת הצליח עד כדי כך להשפיע על ירידת המחירים. אני חושב שאחת השאלות המסקרנות יותר בברייתא הזאת, אבל היא ממש לא קשורה לעיני בבא בתרא, היא קשורה לסוגיה שם במסכת כריתות, זה באמת איך יכול היה רבן שמעון בן גמליאל לדרוש מין דרשה כזאת. הרי מה ההלכה? לפי ההלכה אישה שילדה חמש לידות, או שהיו לה חמישה אירועים של זיווה, אז היא צריכה, צריכה קורבן אחד, או שהיא צריכה חמישה קורבנות? ואם באמת היא צריכה חמישה קורבנות, איך רבן שמעון בן גמליאל יכול לחדש הלכה אחרת? אז באמת בראשונים נאמרו בדבר הזה תירוצים שונים. לפי רבנותם, בתוספות כאן לפנינו, צריך ממש לשנות את הגרסה בברייתא, אה? ולהסביר שמה שרבן שמעון בן גמליאל בעצם זה בא להעמיד את ההלכה כתיקונה. כלומר, נשים חשבו שכדי לאכול בקונצ'י, כדי שיהיה מותר להם בעצם לאכול קורבנות, הן צריכות להביא את כל חמשת הקינים. ואז בא רבן שמעון בן ואמר, התבלבלתם, מספיק להביא רק קן כן אחד, וכבר אחר כך אפשר לאכול בקודשים. נכון, השאר אחר כך עוד תצטרכו להקריב, אבל זה לא בוער. אפשר בעוד שבוע, אפשר בעוד שבועיים, ואז לא היה לחץ לקנות הרבה קינים בבת אחת. כך מסביר רבנו תם. ואם ככה רבנו שמעון בן גמליאל לא שינה שום דבר בעיקר ההלכה. עיקר ההלכה זה בדיוק כמו שהסברנו, וכל מה שעשה רבנו שמעון בן גמליאל זה בסך הכל להסביר, לפרש. נבוא ולומר, לא, לא הבנתם נכון, לא צריך להביא את כל החמישה בבת אחת. מספיק להביא אחד וכבר אז מותרים בקודג'ים, מהשאר אפשר להביא גם בהמשך. כך מסביר רבנו תמי. יש מן הראשונים שהבינו שלא, שבאמת רבן שמעון בן גמליאל חידש הלכה אחרת. אמנם בסוגיה שם בכריתות יש דיון שלם בתנאים, האם באמת צריך להביא קורבן אחד או חמישה קורבנות, שיטתו של רבן שמעון בן גמליאל הייתה, שבאמת מספיק רק קורבן אחד ולא צריך יותר מזה. בדיוק כפי שאישה שילדה חמש לידות לא צריכה לטבול אחר כך חמש פעמים. כי גם אם היא ילדה כמה לידות, בפועל טבילה אחת כבר עולה להכל. ממילא גם קורבן אחד עולה להכל, והיא לא צריכה להביא יותר. וזה בעצם העיקר שיטתו של רבן שמעון בן גמליאל, זו שיטה חדשה בהלכה שאנחנו לא הכרנו. זה אם כן פירוש שני. אבל הפירוש המחודש ביותר הוא כנראה פירושו של רש"י בכריתות בדף ח', יש שאומרים המפרש בכריתות בדף ח', כי זה ספק אם זה רש"י או לא, אבל על כל פנים שם בסוגיה מבואה, שבאמת רבן שמעון בן גמליאל הבין שצריכה להביא את כל חמשת הקורבנות. אלא שרבן שמעון בן גמליאל דרש את מה שדרש, משום עת לעשות להשם הפרו תורתך. כלומר בא רבן שמעון בן גמליאל ואמר שעליית מחירים כל כך מוגזמת זה משהו שממש מחייב בהוראת שעה ממש לעקור הלכה מן התורה. וההלכה היא שהיא צריכה להביא את כל חמשת הקורבנות, אבל היות שהשוק מגיב בצורה מוגזמת והיות שהמחיר עולה עד כדי כך אז עת לעשות להשם הפרו תורתך ודרש אחרת, כך מפורש שם בסוגיה בכריתות בדף ח' בפירושו של רש"י. הדבר הזה קשור להערה מעניינת שהעירו המפרשים על הרייבד, שכן הרמב״ם בפרק א' על החיות, מלכות מחוסרי כפרה, פוסק כמובן כי עיקר ההלכה, שאם היו עליה חמש לידות ודאות וחמש... זיוות ודאות, אז באמת צריכה להביא, יכולה לאכול בקודשים כבר אחרי קורבן אחד, אבל שאר כל הקורבנות, הרי הם עליה חובה. כלומר, היא ודאי חייבת להביא את שאר הקורבנות, שזה עיקר הדין. ושם מאיר הרייבד, כאמור, פרק א' על החיות מלכות מחוסרי כפרה, אמר אברהם, הא דלאב קהיל חטא, שהרי משנה האחרונה אמרו, אין השאר עליה חובה. כלומר, הרייבד פוסק כרשבן. הוא מעיר על כסף מישני ומאירים מפרשים אחרים על הרייבד, אז זאת אומרת, כל ההלכה הזאת ש, ש, שמספיק לה רק קורבן אחד, זה היה רק הוראת שעה של רבי שמי בן גמליאל. כותב שם הכסף מישני, ואני איני יודע אנה שנויה משנה אחרונה. על איזה משנה אחרונה אתה מדבר? על רבי שמי בן גמליאל? רבי שמי בן גמליאל היה איזושהי הוראת שעה. ושוב, אם נסביר כמו רש"י שבאמת מדובר שם על עט לעשות להשם הפרו תורתך, אז ההערה של הכסף משנה על הרייבד מאוד מאוד מובנת. אם נבין שרבן שמעון בן גמליאל בעצם בא לייסד הלכה משל עצמו, אז יש מקום להערת הרייבד שזו משנה אחרונה, שבאמת לא צריך להביא את כל הקורבנות כולם. אז כאמור, כל הדיון הזה, דיון בענייני מסכת כריתות ומחוסרי כפרה, ממש ממש לא קשור לסוגיה שלנו, שמתלבטת בהלכות שטרות על הפרשנות המדויקת של השטר, והציעה גם את אותו חילוק בין דינארי אנחנו חוזרים אל משנתנו, וכפי שראינו, המשנה מדברת על מצב שבו התוכן המהותי של השטר כתוב פעמיים, גם מלמעלה וגם מלמטה, וראינו שכאשר יש סתירה, הכל הולך אחר התחתון, ובכל זאת סיימה המשנה ואמרה, אם כן, למה כותבים את העליון, שאם תימחק אות אחת מן התחתון, ילמד מן העליון. כלומר, שוב הסברנו מקודם, כאשר יש סתירה חזיתית בין התחתון לעליון, ברור שהעליון... יש ברור שהתחתון, סליחה, הוא זה שמחייב, אבל יש מצבים שבהם אין סתירה, אלא רק איזשהו פער אחר שאולי אפשר, אפשר להסביר בדרך אחרת. ועל זה אומרת הגמרא, דף קס"ו עמוד ב', תנו רבנן, ילמד התחתון מן העליון באות אחת, אבל לא בשתי אותיות, כגון חנן מחנני וענן מענני. כלומר, כאן הספק לא לגבי הסכום, הספק לגבי השם. לא ברור מי בדיוק הלווה, מי בדיוק חייב. אז בשורה האחרונה כתוב שקוראים לו חנני, ואילו בשורה התחתונה כתוב שקוראים לו חנן. אז למי אני צריך... עכשיו נניח שבעיר יש שני אנשים, אחד קוראים לו חנן, והשני קוראים לו חנני. אז את מי אנחנו מחייבים? אומרת הגמרא, אומרת הברייתא, במצב כזה ילמד התחתון מן העליון. כלומר, אם בשורה התחתונה כתוב חנן, ובשורה העליונה כתוב חנני, אז אתה לא מסביר שיש כאן סתירה בתוך השטר. אתה מבין מה קרה. ההלוואה באמת הייתה לחנני, ומרוב חיפזון הסופר בטעות השמיט אות אחת. ועל זה מדגישה הברייתא דווקא באות אחת. כלומר, אות אחת אתה יכול להסביר שמחיפזון הכתיבה הדבר הזה נשמט, אבל לא בשתי אותיות. כלומר, אם ההבדל בין השם שבשורה התחתונה לבין השם שבשורה העליונה הוא כבר בשתי אותיות או יותר, אז באמת אתה אומר שדבר כזה אי אפשר ללמוד. אז מה עושים במצב כזה, כאשר הפער הוא בשתי אותיות ומעלה? הדבר הזה נחלקו כאן הרשמם והתוספת, הרשמם אומר, אם ככה חוזרים לכלל של למדים מן השורה התחתונה, או מה שכתוב בשורה התחתונה הוא זה שמחייב, התוספות לעומת זאת נוטים לומר לא שבמצב כזה השטר פשוט פסול. כלומר, היות שאנחנו באמת לא יודעים את מי נחייב כאן, הרי שבמצב כזה פשוט אי אפשר להשתמש בשטר. מסבירה הגמרא, מהיכן ההבדל בין אות אחת לבין שתי אותיות? מה ישנה שתי אותיות דלא? דילמה מיטרמי שם בין ארבע אותיות, והבה ליה פלגי דשמא. כלומר, יש שמות קצרים שיש בהם בסך הכל ארבע אותיות, ואם באמת מדובר על שם כזה ויש הבדל של שתי אותיות, נניח, אה, וזו הדוגמה, כאן, אני נלך לאותה דוגמה שבברייתא, שבשורה העליונה כתוב חנני, ואילו בשורה התחתונה כתוב חן. שמו של האדם הוא חן. שאומרת הגמרא שפלגי דשמח, חצי מאותיות השם, זה כבר פער גדול מדי. אתה יכול להגיד שהסופר פספס עוד אחת, אבל לומר שהסופר פספס חצי מן השם, זה כבר לא סביר. ולכן אני מחלק את הברייתא בין אות אחת לבין שתי אותיות. אומרת הגמרא, רגע, אבל אי הכי, אות אחת נמי, כלומר גם פער של אות אחת יכול להיות פער של חצי שם, למה? דילמה מתרמי שם בין שתי אותיות. אמרנו מקודם, שם עם ארבע אותיות הוא שם קצר, לא. שם עם שתי אותיות הוא שם קצר. ויש למות, הזכרנו לפני רגע, שם חן שהוא שם עם שתי אותיות בלבד. ואם כן, אות אחת נמי גם כן יכולה להגיע, הווה ליה פלגא דשמא, יכולה להגיע עד כדי חצי השם. אלא אומרת הגמרא, שתי אותיות היינו ט דילמא מתרה שם בין שלוש אותיות, והבא רובה בדשמא. כלומר, חצי השם לא נורא. עד חצי השם עוד אפשר לחתוך. אבל אם מורידים שתי אותיות משם בין שלוש אותיות, זה לא חצי השם, אלא רוב השם. ואם יש שינוי ברוב השם, אתה לא יכול לתלות שטוב, נו, פספסנו עוד אחת. זה לא סביר. ולכן טעות באות אחת עוד נסלחת ומתקבלת, טעות בשתי אותיות היא כבר טעות לא מתקבלת. שואלים כאן התוספות לדף קס"ו עמוד ב', טוב, נו, אבל מה נעשה עם השם התתיהו? כלומר, מה נעשה עם שמות הרבה יותר ארוכים, לא של שתיים ולא שלוש ולא ארבע? אז בשם כל כך ארוך, לכאורה גם טעות של שתיים ושלוש אותיות עדיין לא מגיעה לרוב השם. אז התוספות נשארים בצריך עיון, אבל מפרשים אחרים מסבירים שכנראה צריך לומר שלא פלוג. בגלל שבשם בין שלוש אותיות, שהם מורידים ממנו שתי אותיות, אנחנו נשארים ממש עם רוב השם שנוש... ש... שהושמט או צומזר או נחתך, אז קבעו חכמים כלל גורף, שאומר שעד שתי אותיות באמת יכול ללמוד התחתון מן העליון. אם הפער הוא יותר מאשר שתי אותיות, אז כמו שאמרתי מקודם, לכאורה צריך לחזור לגמרי לגמרי אל התחתון, כמו שאומר הרשב"ם, והסגרתי את טהרת התוספות על הרשב"ם, שיכול להיות שבמצב כזה אנחנו פשוט נפסול את השטר. ומעניין לעניין ממשיכה הגמרא ואומרת, אמר רב פאפה, פשיטה לי ספל מלמעלה וכפל מלמטה, הכל הולך אחר התחתון. מסביר הרשמם, ספל וכפל, הכוונה שני דברים שונים לגמרי. נניח יש כאן שטר שבא להעיד על הפקדת פיקדון, והשאלה מה, מה כלול בפיקדון, האם ספל, כוס, או כפל. מסביר הרשמם, כפל הכוונה, הכוונה איזשהו סוג של בגד מקופל. אז פה בעצם חזרנו לדין המשנה, של סתירה חזיתית בין 100 ל-200, כלומר תחליט, זה או ספל או כפל. ואם כן, הכל הולך אחר התחתון, כך אומר רב פאפה. הרשב"ם מצטט עוד פירוש אחד, שספל וכפל זה בעצם גימטריות של השאלה כמה הוא חייב לו. הרשב"ם אומר שאלה דברי הבל. הרשב"ם לא מוכן לקבל את הפירוש הזה, אבל רבנו תם בתוספות כאן מציע לא שמדובר על גימטריה, אלא מציע פירושים אחרים. למשל, שספל זה בעצם סמך פלגה, כלומר שישים חצאים, וכפל זה קוף פלגה, או ב... בלשונו של רבנו חננאל שספל זה שאה ופלגה וכפל זה קו ופלגה או כאמור כמו הפירוש הזה של הרשב"ם שזה גם פירושו הראשון של רבנו חננאל שמדובר כפשוטו השאלה מה, על מה השטר מדבר האם השטר מדבר על ספל או על כפל כך או אחרת אומר רב פפא במצב כזה הכל הולך אחר התחתון כמו שהסברנו באי רב פפא כפל מלמעלה וספל מלמטה במקרה הפוך מאי ופה מה ההבדל תלך תמיד אחר התחתון ורב פפא לא כאן אם תתבוננו היטב במילים שעליהם אני שואל, תבינו שהמקרה מורכב יותר, למה? מחיישינן לזבוב או לא? כלומר, למעלה כתוב כפל, ולמטה פתאום אני מוצא את המילה ספל. אם מתיישב זבוב על הרגל של האות ק, וקצת מחק אותה וקצת הסיט את הדיור, אז הק הפכה להיות ס. אז גם אם הזבוב הכי מוכשר שיהיה, סמך לא יכולה להפוך לקוף, ולכן אם ספל מלמעלה וכפל מלמטה, מה שקובע זה התחתון. אבל כאשר, כאשר כתוב כפל מלמעלה וספל מלמטה, אז לא בטוח שצריך ללכת עד הסוף על השורה התחתונה של השטר, כי אולי בעצם כתוב פה אותו דבר. ורק הקוף קצת נמחקה והפכה להיות סמך. או שתאמר גם כאן, מה פתאום הולכים אחר התחתון. האם אישי נא לזבוב או לא, והגמרא נשארת בתיקו. ממשיכה הגמרא ואומרת, אהוד דהבה כתב בי שיט וזוזה. כלומר, הוא חייב לו 600 ועוד זוז, ושוב, זה חוזר לדין המשנה, 600 מה? 600 זוז, 600 סלעים, 600. 600. 600 600 של כמה. ההוא דאב אקטיבי שיט, שיט מאה וזוזה. שלחה רב שרביה קמי דאביי, שיט מאה איסטרי וזוזה, או דילמה שיט מאה פריטי וזוזה. כלומר, איסטרי במובן של סלעים, או פרוטות. כלומר, האם יכול להיות שמדובר כאן על 600 פרוטות ועוד זוז אחד, שזה סכום יחסית נמוך? או שמדובר על 600 צלעים ועוד זוז. אמר ליה דל פריטי דלא קטווי בשטרה, דעסוקי משחקן להוא ומשווה להוא זוזה. כלומר, האפשרות שמדובר על 600 פרוטות לא יכולה להיות, כי לא אומרים 600 פרוטות. 600 פרוטות בהכרח מסכמים את זה, סוכמים את זה, למספר גדול יותר. ולכן נניח 600 פרוטות הם רק 30 זוז או 50 זוז, עוד פעם לא נכנס פה לחשבון המדויק, אבל לא היינו כותבים 600 פרוטות, אלא היינו כותבים כמה זה בזוזים. ולכן האפשרות שמדובר על 600 פרוטות, אותה תוריד מהפרק, דל פריטי, זה לא יכול להיות. כי אילו היה מדובר על פרוטות, בהכרח היינו סוכמים אותן לסכום גדול יותר, דבר כזה לא כותבים בשטרה ובכן אומרת הגמרא דף קס"ז סמך... עמוד א', אז מה היא אמרת? אז כמה זה כן? שיט מאי איסטרי וזוזה כלומר, אוקיי, אז אם זה לא פרוטות, בואו נלך על איסטרי, שזה 600 צלע. רגע, אבל שכחת עוד דבר אחד, ושוב אתם רואים שיש כאן איזושהי התלבטות לגבי הגרסאות, והדבר מפורש כבר בראשונים, אבל נלך עם פירושו של הרשב"ם, שעד שאתה מגיע לסכום יחסית גדול, של 600 צלעים ועוד זוז, למה לא תפרש איזה 600 זוז ועוד זוז? ותחזור ותאמר שיד באה על השטר. על התחתונה. כלומר, הפירוש של פרוטות הוא באמת פירוש לא מתקבל, אבל לא צריך להגיע עד הפירוש הגבוה יותר של 600 סלע ועוד זוז. אנחנו נלך על פירוש ממוצע שמדובר על 601 זוזים. אז אמנם במצב כזה לכאורה היה צריך לומר פשוט 601, זה קצת משמע מהשטר, ולכן מראש הגמרא לא ילדה את האפשרות הזאת, שזה 600 משהו ועוד זוז. אז התלבטנו אם ה-600 זה פרוטות או סלעים, אבל זה לא יכול להיות זוז. ובכל זאת חוזרת הגמרא ואומרת כן בהחלט אפשר להבין גם כאן שמדובר על 600 זוז ולכן החוב כולו כולל בסופו של דבר 601 זוזים. שבוע טוב ומבורך לכולם.